כל הערבים, כולל אותי כשהייתי ערבי מוסלמי, כל הערבים מחכים ליום המובטח, והיום המובטח זה היום בו אתה תתחבא מאחורי עץ הגרקד. כל מוסלמי נורמטיבי, לא קיצוני. וואו. הנורמטיבי לא יקום וינסה לזרז את זה. הקיצוני אומר כזה, תביאו כבר את היום הזה. הם מחליטים שהם שוחרי שלום, שהם רוצים להתקיים פה איתך, שהם רוצים זהות משלהם, וזה מה שמציק להם, כי אין להם זהות לאומית. אבל זה לא נכון, הם פשוט לא רוצים שתחיה פה. הם שכחו שאנחנו חיים פה בג'ונגל, ג'ונגל מדברי אפילו. אנחנו חיים ממקום שהחוקים פה... פשוט אי אפשר להשוות אותם לשום מקום אחר בעולם. תגיד, כשאני אומר לך את שמך תאמר עקלין, מה זה מעורר לך עכשיו ברגש? תחושה לא כיפית, לא טובה, מזכירה לי קצת העבר ובא להתנתק ממנו. אז תימור דוד גם עובד. אז תימור דוד עקלין זה השם החדש. אתה למעשה גדלת כמוסלמי ביפו, קשר משפחתי רציף עם המשפחה בעזה, כל חופשה נוסעים מיפו לעזה. כשהיה אפשר. כשהיה אפשר, כן, עוד הרבה לפני ההתנתקות. אבל את עזה אתה מכיר טוב, ואת האסלאם אתה מכיר טוב. אז עוד לפני שנבין את התובנות שלך, מה גורם לך בכלל לא לרצות להיות מוסלמי? אז הרצון הזה נבע בעצם מסקרנות יתר של לרצות לדעת מה באמת הדת שלי אומרת, מה התרבות שלי אומרת, מה, what does it stand for, מה שנקרא. וככל שחקרתי יותר, הבנתי שאני לא חלק מדת האמת, הבנתי שהאסלאם זה שקר. חקרתי יותר ויותר את הדמויות המרכזיות באסלאם, מהנביא לסחאבה, שזה החבורה שלו, וכל הדמויות הכי משפיעות באסלאם. אז ככל שחקרתי יותר, אהבתי פחות. כל מי ששם לא חקר? שמע, כשאתה לא רוצה לדעת, אתה לא תדע. מי שיש בידו אמת מבוססת, שום שקר לא יכול לחדור אותה. ומי שיש בידו שקר, ימוטטו אותו באלף דרכים. ובאיזה גיל אתה מחליט שאתה רוצה להתגייר? זה היה בגיל 20 ואולי 5, 24 כזה. זאת החלטה של רגע אחד שאתה אומר... אני היום מוסלמי ואני רוצה מחר להיות יהודי, או שזה תהליך? מה קורה שם? אוקיי, זה היה תהליך רוחני של לקלף כל כך הרבה סטריאוטיפים, כל כך הרבה דברים שגדלתי איתם. אני למדתי גם בבית ספר האורתודוקסי ביפו, שבו היינו שרים את ההמנון הפלסטיני כל בוקר. אם אתה מקשיב למילים של ההמנון, אתה בעצם מבין על מה השיר הזה, מה אותי, מה אותי, זה אומר שהאדמה שלי, האדמה שלי, גם יש שם כמה קטעים שהוא מדבר על העת ועל החרב, כאילו שאתה תשתמש בעת כמו חרב, סוג של מטאפורה כזה שההשכלה שלך זה מה ש... גם היא לטובת החרב. בדיוק, היא לטובת החרב. וזה מה שלומדים גם היום ערבים ביפו? אני לא יודע, אני לא חושב שזה עדיין ככה, אבל אני חושב שזה לא כזה רחוק מזה. יכול להיות הסילבוס עצמו, הקוריקולם, מה שיש להם מולם, הוא לא זה. אבל זה עדיין בא ממקום שהוא מאוד אנטי-יהודי. בתת מודע של כל ערבי, כל מוסלמי, זה לרצות לשמוח כל פעם שיהודי נפגע. אם אתה בחול, אם אתה חי פה, אם אתה... לא משנה איפה אתה. ברגע שיהודי מת, זאת סיבה למסיבה. זה לא סתם מחלקים סוכריות וכנפה ובקלאות. אגב, זה לא רק בשטחים שעושים את זה. אבל תמיד אמרו לנו, לא כולם שם כאלה. לא כולם שם כאלה. יש המיעוט, הוא קיצוני, הוא אלים, אותו שומעים. הרוב רוצים חיים פשוטים. זה נכון? אני לא מסכים. הסיבה שאני לא מסכים, כי אני חושב שהרוב המוחלט, מעל ל-90%, אפילו אולי 99%, יש לו את אותה תפיסה. שהיא? שהיא מדינת ישראל היא מדינה כובשת, שהיא כובשת מהנהר עד הים, שאין לה זכות קיום, שהדרך היחידה בה היא תוכל להתקיים אם היא תיתן מדינה פלסטינית לערבים, אבל הרוב המוחלט של הערבים שרוצים את המדינה גם לא רוצים שתתקיים מדינה יהודית ישראלית לצידה.
אז באיזשהו מקום זה ממש לא מיעוט קיצוני. זה כן מיעוט, זה שיוצא ופועל. אבל זה לא אומר שהשאר לא רוצים. לא מאמינים ולא דוחפים. הם מאמינים בזה, הם תומכים בזה, הם אוהבים את זה, אבל הם לא יקומו לעשות את זה, כי תשמע, זה דורש אומץ. זה לא קל פשוט לבוא לקחת ולטעות חיי אדם. כן. ואתה גם לא יכול פשוט לקום ולהרוס את החיים של הילדים שלך, של אשתך, של אחותך, של משפחה שלך. תגיד, אבל אם אנחנו מדינה כובשת, מה היה לפני 48? הרי גם לפני 48 היו אירועים ופרעות כנגד יהודים, של מוסלמים כאן בארץ. כן. אז מה אז היה? גם אז היינו עם כובש? לא, אז עצם העובדה שיהודים רצו לבוא לפה, זה כבר הציס אותם ועזר להם לגרום לשיח מסית ומפלג, שבו מפלג, מסית ומאחד בעצם, של ללכת ולתקוף יהודים. אבן חלדון אמר, אל ערב הום מאומה וחשייה, אהל נהב ובעד ועבד, שזה אומר הערבים הם אומה אכזרית ופראית. הם האנשים הכי רחוקים מהיגיון ומדע וכל הדברים האלה. הוא כל כך צודק. הוא אומר גם שאנחנו הערבים, יש לנו תרבות מדברית שבטית, ואנחנו באנו מהמקומות האלה ומכריחים אותנו לגור בבניינים ובערים, ואנחנו צריכים עכשיו להסתגל לחוקים שאנחנו אפילו לא מסכימים לגביהם. אנחנו צריכים להעמיד פנים שאנחנו בסדר איתם. אבל אנחנו לא. תגיד, השביעי באוקטובר, לא המלחמה, הברוטליות, הרצח, עריפת הראשים, חילול נשים, זה משהו שהפתיע אותך? כי היהודים פה הופתעו לגמרי, כאילו לא ידענו שזה יכול להגיע לכזאת קיצוניות, זה מה שכל הזמן אמרו. זה לא הפתיע אותי בכלל, מה שכן הפתיע אותי, זה שלקח לנו כל כך הרבה זמן להגיב. אתה אומר לנו כבר, לישראלים, ליהודי שאתה כבר חלק ממנו. כן, זה הדבר היחידי שהפתיע אותי ביום ההוא. רמת האכזריות, אני חושב שהם יכולים להיות יותר אכזרים, האמת. אז יש הבדל בין חמאס לרשות הפלסטינאית, שאולי אומרים שאולי איתה ידברו? ההבדל בין החמאס לרשות הפלסטינאית, שהרשות הפלסטינאית אוהבת אור חיים שהוא קצת טיפה חילוני יותר. אז הם רוצים חיים שהם יותר פן ערבי, כאילו ממש שתהיה עוד מדינה ערבית ולאו דווקא מדינה אסלאמית. כן. אבל הם לא רוצים יהודים פה גם. אז הדרך היא שונה, אבל המטרה האולטימטיבית, החזון של שניהם הוא זה. נכון. איזה עוד תובנות אתה שומע כמישהו שעד לפני כמה שנים היה באסלאם, הכיר את האסלאם, ושאתה שומע מהאוזן שלך את הישראלים מדברים, ואת אומרת, אתם פשוט לא מבינים על מה אתם מדברים, זה לא המציאות. בין אם זה ישראלים, או בין אם זה סטודנטים שלמדו איתי באוניברסיטה, כשהייתי ברייכמן, יש את הקטע הזה של, אני אפילו לא יודע איך לפנות לקבוצה הזאת של האנשים האלה, שהם פשוט יודעים, הם מכירים את המוסלמים יותר מאשר הם מכירים את עצמם. יהודים ישראלים שהם חושבים יותר מהמוסלמים, מה טוב למוסלמים, זה מה שאתה אומר. כן, גם יהודים ישראלים, וגם לפעמים יהודים שהם יהודי התפוצות. הם מחליטים שהם שוחרי שלום, שהם רוצים להתקיים פה איתך, שהם רוצים זהות משלהם, וזה מה שמציק להם, כי אין להם זהות לאומית. אבל זה לא נכון, הם פשוט לא רוצים שתחיה פה. תגיד, כן. וזה האנשים שאתה חושב שמה, שהם מחכים פשוט לרגע האמת, ואז הם יבחרו את הצד ויחשפו, או שהם לא ייחשפו לעולם? כל הערבים, כולל אותי כשהייתי ערבי מוסלמי, כל הערבים מחכים ליום המובטח, והיום המובטח זה היום בו אתה תתחבא מאחורי עץ הגרקד. שמעת על הגרקד? לא. הגרקד זה בעצם העץ היחידי שהוא נאמן ליהודים, וזה העץ שלא ילשינה ליהודי. הרי כתוב בחדית, כתוב שיבוא יום והיהודי יתחבא מאחורי כל עץ, והעץ יקרא למוסלמי בו היהודי מאחוריי. חוץ מעץ הגרקד. כל מוסלמי קיצוני, לא, פשוט מחכה לו. כל מוסלמי נורמטיבי, לא קיצוני. וואו. הנורמטיבי לא יקום וינסה לזרז את זה. הקיצוני אומר כזה, תביאו כבר את היום הזה. לפני שנתיים, בשומר החומות, ישמעאל הנייה נאם איזה נאום דווקא די מעניין. הוא סיים את הנאום שלו באופן קריזמטי ממש. הוא עלה, נראה כמו זה אדולף אחד. הוא עמד שם בקטר עם הצעיף שלו, והוא אמר, מי שיכול להילחם עבורנו בקטע המשפטי, שילחם. מי שיכול להילחם עבורנו בקטע המדיה, בקטע של התקשורת, שילחם. מי שיכול ללכת ולהילחם עבורנו בסושל מדיה, שילחם. מי שיכול לתרום לנו כסף, שיתרום.
ומי שרוצה לעשות יותר מזה... ששעיד. שיעשה, ככה הוא אומר, שיעשה. כל אזרחי מדינת ישראל, שבק, מוסד, אמן, לא יודעים את הכוונות של כל... אני חושב שהם יודעים את זה, הם יודעים את זה טוב טוב, אבל הם מנסים לשחק את המשחק המערבי. הם שכחו שאנחנו חיים פה בג'ונגל, ג'ונגל מדברי אפילו. אנחנו חיים ממקום שהחוקים פה... פשוט אי אפשר להשוות אותם לשום מקום אחר בעולם. תגיד, שאלה לסיום, אתה היום בתוך עולם היהדות כבר כמה שנים. אתה מרגיש שהגעת לשקט, לנחלה, למקום שטוב לך בו? אני תמיד אומר שמצאתי שלווה פנימית ונפשית וכל כך הרבה עוצמה ביהדות שעוזרת לי לא רק לחיות יותר טוב כל יום, אבל היא עוזרת לי באמת להתמקד בדברים החשובים בחיים ולא להתעסק בהבל וריק ובכל הקטנות. מה ההבדל שאתה מזהה בין... רוב חייך היית מוסלמי עד לפני כמה שנים. מה ההבדל שאתה כבר מזהה בין יהדות לאסלאם? אין הבדלים גדולים. חוץ מזה שהאסלאם היא דת שמקדשת את המוות והיהדות היא דת שדוחה את כל המצוות כדי שתקדש את החיים.